כמה דקות יקבל אייזיה טיילור לאחר שהוא די נשחק במשחקים הקודמים. בינתיים גוט לזריקה אוטומטית. גולן גוט. זה ג'וקוביץ'. אמיר בל. מחוץ לקשת אמיר בל. והנה שלוש נקודות ראשונות של הפועל. והגד היריץ את הפועל באר שבע קדימה. וייס. הטעיה נהדרת על גולן גוט. ספנסר וייס. הכדור בקושי פוגע בחיר של מכבי ראשון לציון. עכשיו הגדה יכול להעניש. חצי מרחק אלה בגדה. ואנחנו ב-8-3 להפועל באר שבע. כיבוד כדור רביעי של מכבי ראשון לציון. ההגנה של באר שבע לוחצת את השחקנים של ראשון. אבל אייזיה טיילור עם שלושה ושש. גריפין לבד לגמרי. מאוסס טיפה, אבל זה לא מפריע לו. וגם מיטשל. ננסה לקחת את גריפין לסל, הולך שמאלה מיטשל, וגם מסיים את המעלה. כל הכל, תודה. של אגדה, דוברת קורא את זה היטב, נותן את זה לגוט שצריך לסיים את זה בסל, וזה מה שקורה. גולן גוט, פותח את המשחק עשרה. גריפין, אין שם צעדים, יש סל ועבירה של אריק גריפין, כל הסל האדום. פעם הפועל באר שבע מאמרת עליו מההתחלה. מעניין יהיה לראות אם ההימור ישתלם. בינתיים זה שחקן שמכבי ראשון לציון בתקופה הקרובה תתחזק בגארד זר. בינתיים יש לה גם פורוורד זר. אז אריק גריפין קולע שתי קולו את טסלר, ינסה לקחת אותו לסל. אגדה נתקע אבל מוצא את אייזנהארט. מסירה נהדרת של קיילב אגדה. שוב מקבל החלטה טובה. ווריק לא מעשה שנייה אפילו. והפועל באר שבע ביתרון. אגדה. 12 שניות על שעון הזריקות. אגדה! והפועל באר שבע עם שתי שלשות רצופות. מישהו צריך לאלתר. זה יהיה ווריק שזורק מהפינה. וווריק פוגע שוב. טרוויס ווריק מתחמם. והפועל באר שבע. לדרייבין. בל עד הסוף, שתי נקודות בגוט. גריפין לשלוש, גריפין פוגע, שלשה. גוט. כדור טוב לטיילור. עם הלוח. טיילור מסיים את זה. פש טיילור. לדוברת, כדור נהדר של נועם דוברת. להקיל מיטשל, התקפה. רגע לערב. אגדה הולך על קו הבסיס, קיילב אגדה עם הרבה מאוד כוח והרבה חוכמה מסיים את זה עם הקרש, גם טיילור עם הרבה מהירות מסיים את זה עם הקרש, וגם הנה עוד איבוד כדור. מונרו עד הסוף, דריל מונרו. אין שם עבירה של גריפין, אבל יש נקודות. הכדור הזה לא מגיע לבנקס, מגיע לידיים של דוברת, שמעיף את זה מהר לגולן גוט, ויש לנו כאן שוויון 38, שלא לא הייתה זריקה קשה במיוחד. אבל ההתקפה של דוברת לאביבי! איזה שילוב בין שני שחקנים ישראלי ורשמי מבני הרצליה. ושימו לב לנועם דוברת, חמישה אסיסטים. סגל מחוץ לקשת, נטע סגל! מחזיר את זה. כמעט לא נח. טיילור לגולן גוט מחוץ לקשת. גולן גוט! שלשה, גולן גוט גם רוצה. ונועם דוברת להזכירכם. איזה יופי, נועם דוברת למיטשל, ותרשמו עוד אסיסט לנועם דוברת. יוצר משהו קצת יותר טוב בהתקפה. ג'וקוביץ' לשלוש, ג'וקוביץ' פוגע, נקודות ראשונות. שזכתה באליפות אירופה, נטע סגל. וייס, לא מאבד את הביטחון לשנייה ספנסר וייס, וינסה לקחת את מיטשל על קו הבסיס, זה לא פשוט. כדור טוב ממה לווריק, תנועה נהדרת של טרוויס ווריק. הכדור הזה בורח לגריפין, אבל גריפין מאוד חזק, וגריפין גם מסיים את זה עם שתי נקודות. בלת השואב, מנהל את המשחק, פוינט פורד אמיתי, גוט חצי מרחק, גולן גוט, שם את זה בפנים. את הכדור, טיילור עכשיו ינסה לייצר משהו טוב. הכדור מגיע במקרה למיטשל, אבל גם במקריות אפשר לייצר נקודות. אין לו את הסיומת. וייס, יתרון מספרי עכשיו לבאר שבע. זה משאיר את טרוויס ווריק לבד, ואת טרוויס ווריק. שוקו.
כמעט מאבד את זה מונרו, מקפיץ את אייזנהאואר, יש לו נקודות, יש לו עבר. שילוב נהדר בין דריל מונרו להקיל מיטשל. זה נועל דוברת, מולו ספנסר וייס, יורקוביץ', ז'ורקוביץ' שבינתיים חוזר מונרו, איזו מסירה של דריל מונרו לנועם אביב. ולכן קיבל את העבירה הבלתי ספורטיבית, בינתיים אמיר בל, לוקח את נועם אביב, נסע לאמיר בל, ובל מסיים את זה מצוין. דיברנו על דוד ב-22 דקות ומדד שלילי, אז אלו חדשות טובות מבחינת רמי אדר, חדשות טובות מבחינתו של גיא גודסן. ג'ורקוביץ' בפינה קצת תקוע, הולך ימינה נתן ג'ורקוביץ' עם מונרו, ג'ורקוביץ' גונב את זה, עוד עיבוד של ראשון לציון ושתי נקודות של ג'ורקוביץ', ארבע רצים שקיבל את המנוחה שלו, ארי גריפין לאגדה, חופשי מחוץ לקשת, אגדה שם את זה בפנים. דוברת עם אחוזים לא טובים מהצדה הערב, 1-8, ג'ורקוביץ', אין צעדים, יש דנק של נתן ג'ורקוביץ', והפועל עובר יפה את אגדה בצד ראשון, מסיים בצד ימין, יד ימין, אייזיה טיילור, ווריק, יש שם מיסמץ' מתחת לסל, ג'ורקוביץ' מזהה את זה, גריפין סוחט עבירה מגוט, ובאר שבע רוצים... ג'ורקוביץ' עובר את גוט, מנסה גם דרך מונרו, נתן ג'ורקוביץ', עם מחצית שנייה פנטל, לא מאתר אותו, כי ג'ורקוביץ' הולך שם יד ארוכה, 3 שניות על השעון, מונרו, מקילומטר דריל מונרו, רמי... גם בעתיד, בכל אופן, הערב באר שבע רוצה להשיג ניצחון ראשון, גוט ינסה למנוע את זה ממנה, ואם באמת מישהו ימנע את זה ממנה... מיטשל משנה לו את הזריקה וגם לוקח את הכדור החוזר וגם מריץ את גולן גוט למסירת ווקרבק וסל בעבירה של... ריבונד ארוך של וייס לאגדה, עובר את טיילור, אגדה כל הדרך עם הרבה מאוד חוכמה, אגדה מגיע ל-12, שימו לב לנקודות בהזדמנות שנייה הערב, יתרון משמעותי להפועל באר שבע, אבל כשיש לך את גולן גוט של הקיל מיטשל וגולן גוט יכול לעלות את מכבי ראשון לציון ליתרון, טיילור עושה את זה ורמי אדר לוקח פסק זמן, לא זורק, הולך ימינה ג'ורקוביץ' עם היד החלשה, מחטיא, אבל עוד פעם נקודות בכדורים חוזרים בהתקפה של הפועל באר שבע.